נעים מאוד, אני דוברת ואני מנהלת ההדרכה והפיתוח הארגוני. אני מזמינה אתכם לשבוע פיתוח וצמיחה מרתק ומעשיר בנושא דיגיטל ו-AI. בשבוע זה נארח את מלי אלקובי, שתחלוק איתנו את הסיפור של עולם העבודה החדש ותלמד אותנו אפשרויות חדשות שמרחיבות את הגבולות והכישורים שלנו באמצעות כלי הבינה המלאכותית. שירי, מנהלת הגיוס, ואני נדבר על מסלולי הקריירה ועל כלי הפיתוח הקיימים בנסטלה שתומכים בפיתוח הקריירה שלכם. מיכל בורנשטיין, מצוות ה-IT, תספר לנו אלה כלי AI קיימים בנסטלה וכיצד ניתן להשתמש בהן. נארח גם את אור פלח, מומחית לחדשנות טכנולוגית, בשתי סדנאות, האחת בקריית גת והשנייה בשוהם. אור תלמד אותנו כיצד ניתן להשתמש בצ'אט GPT ולייעל תהליכים. נארח גם את חגית, ליאת, קרן ואייל בפורום מנכ"לים, ונדבר איתם על ההתמודדות עם הדיגיטל וה-AI. עמיחי שקל ילמד אותנו מה זה הטיקטוק הזה, וכיצד ניתן לייצר סרטונים בצורה חדשנית ומרעננת, שמתאימים למגוון רחב של אפשרויות. ואחרון חביב, אלעד ארמון, ישוחח איתנו על האתגרים החדשים איתם אנו מתמודדים ואיך הדיגיטל והבינה המלאכותית הפכו לחלק מהאסטרטגיה העסקית. בקיצור, תבואו, יהיה מעניין, מלמד ומשמעותי. מחכים לכם.